אני באמת מודה לכם שהזמנתם אותי. אני רואה את יס בוס. טוב, אז בעצם אנחנו מכירים כבר לא מעט שנים, ובעצם רציתי להתחיל, אם הייתה לי פה המצגת, רציתי להתחיל בפרט שאתם לא יודעים עליי, או לא יודעת מה, מתביישתם לשאול, בעצם לגבי הלוגו שלי, שהוא קצת שונה מלוגוים אחרים של עורכי דין. הוא לא הלוגו הרשמי, מה שנקרא, אלא הוא בעצם פפיון ורוד. ולא מאזניים. מה? ולא הרבה פעמים להרוג מאזניים. ולא מאזניים, נכון, או איזה ספר אקדמי או מה. אז בעצם מה זה המסר או מה הרעיון של הלוגו השטותי הזה? אז אני אספר לכם שכשהתחלתי לעבוד לפני בערך 10 שנים, הייתי אישה, מה שנשאר, בעולם די גברי, ובעצם הלוגו הזה הוא התמצית של איזשהו מקור של כוח, של זיקוק של דברים חיוביים שמצאתי שעם השנים הבאתי לעסקאות, כמו למשל פחות אגו, אין את העניינים האלה שיתקשר אליי, אני אתקשר אליו, הוא לא יתקשר אליי, אני אחזור אליו. יש יותר רכות בעסקה ויותר להבין בעצם את הפצע שיש לאנשים או החששות. אז בעצם הלוגו הזה הוא בעצם מה שמלווה אותי לאורך השנים, מקור של כוח ואנרגיה של נשיות שאני מביאה לעסקאות. אבל לא באנו לדבר עליי, זה באמת לא כזה מעניין. באנו בעצם לדבר עליכם, ואחרי שאנחנו כבר עובדים הרבה שנים ביחד, ואני רואה כמה אתם בעצם מתרוצצים מדירה לדירה, עולים במדרגות ללא מזגן, הולכים לבניינים בבנייה עם המעלית, עם הפועל, ומרים את הנכסים להמון המון אנשים כל הזמן, כל פעם, ולא תמיד מצליחים לסגור את העסקה בחתימה, ולא תמיד אנשים באים ככה בכיף, למרות שעשיתם להם חתיכת שירות כדי לשלם בעצם את דמי התיווך, וחשבתי בעצם איך אני יכולה לאורך שנים של ניסיון לזקק לכם בעצם את מה הכללים או הדרך העבודה הכי נכונה, כדי שהעבודה שלכם תוביל בעצם לקבל את דמי התיווך בסוף. אז בעצם אנחנו פה במצגת של 10 הדיברות לעסקת התיווך המוצלחת. ובעצם מה זה תיווך? תיווך, אתם יודעים, יש לכם את חוק המתווכים שהוא בעצם הבסיס החוקי לעבודה שלכם, והוא קובע שהפגשה בתמורה בין שני צדדים או יותר, לשם התקשרותם בעסקה שהיא מהווה זכות במקרקעין. זה בעצם עבודת המתווך. אתם מפגישים בין שני אנשים. או יש פסיקה או בשופטים שאמרו, אתם זורעים את זרע העסקה. זה בעצם העבודה שלכם כמתווכים. אז איך בעצם, מה הדרך הנכונה לעבוד? אז קודם כל נתחיל בקהל הראשון שכולכם יודעים שיש חובה חוקית לכך שהסכם תיווך יהיה בכתב. בכתב, לא בהכרח הכוונה שלו זה וואטסאפ, אלא ממש הסכם בכתב, נייר, כמו אי שם בשנות ה-80, הסכם בכתב צריך להיות, הסכם תיווך צריך להיות בכתב. הכלל השני שההסכם תיווך הוא חייב שיהיו בו פרטים מסוימים, והוא חייב שהוא יהיה מסוים ועם פרטים מאוד מאוד רלוונטיים ביחס לעסקה. למשל, את שם המתווך, למשל מספר הרישיון שלו, פרטי הנכס נתי, תיאור הנכס כמובן, והמחיר המבוקש או המחיר המקורב. אם למשל אתם עוסקים בשיווק של נכס, והשיווק שלו הוא נגיד 3 מיליון, אז אתם רושמים מחיר בקירוב, או מחיר משוער, או מחיר שיווק, ומחתימים ליד את הלקוח שרואה את הנכס. חשוב למשל כן לעשות, ותכף אני אציג בפניכם איזשהו שאלון מוסדר, שבאמצעותו אתם בעצם יכולים לדלות מהלקוח פרטים יסודיים על הנכס, כדי בעצם לגלות איזשהם בעיות שיכולות להיות. כי זה אחר כך יבנה לנו בעצם את פעולות התיווך הטובות שאתם יכולים לעשות בהתאם לנכס הספציפי. אז אחרי שאמרנו את כל הדברים האלה, ואנחנו צריכים להתייחס לתיאור הנכס, אנחנו לא בהכרח רק נאמין למה שהלקוח אומר לנו ביחס לנכס. נגיד אני באה ואני אומרת לכם, יש לי דירה 100 מטר, עם מרפסת 200 מטר. יש לי 4 חניות ומחסן.
אני כן צריך לבדוק את זה ולוודא בעצם, באמת, מה יש לאותו בן אדם, חוץ מזה שאתם כמובן הולכים לראות את הנכס. אז אנחנו בעצם מוציאים נסח טאבו, ובנסח אנחנו יכולים לראות את כל הפרטים, אנחנו יכולים לראות למשל את השטח של הנכס. נניח אתם נמצאים בנכס שהוא 300 מטר בנוי, אבל אתם מסתכלים בנסח ואתם רואים שהוא רק 100 מטר. זה יכול להעיד, למשל, שיש פה איזשהם חריגות בנייה, איזשהם תוספות, שיכולים אחר כך להקשות עלינו בשלבים המתקדמים יותר של העסקה. אז כן חשוב לזהות את הנכס בין שאתם הולכים לראות אותו בפועל, להוציא נסח ממקור מהימן ולאמת את הנתונים של הנכס, ובאמת לדאוג שכל הפרטים האלה יהיו רשומים באותו הסכם תיווך שלכם. עכשיו, אנחנו במשרד סיגלנו לעצמנו שאלון לבן אדם שמוכר דירה. נניח נכנס אלינו לקוח ומוכר דירה, אנחנו עושים איתו שאלון. השאלון, בדרך השאלון אנחנו יכולים לזהות, יש בעיות בנכס, הייתה רטיבות, הייתה איזושהי בעיה, יש איזה סכסוך עם השכן, יש איזו בעיה עם החנייה. לא פעם עשיתי עסקה שיש שם חנייה משותפת, ויש בכל זאת איזושהי הסכמה על החניות, איפה כל אחד מחנה. אנחנו יודעים שזה פרט מהותי שכשאתה מציג את הדירה, מן הסתם אתה צריך לדעת איפה הקונה הפוטנציאלי, איפה הוא יחנה. זה יכול להעיד על המקצועיות שלכם מול הקונה, שאתם מראים לו, תראו, הדירה הזאת, פה הוא מחנה, היה בעבר סכסוך על החניות, הסכסוך נפטר, עשו הסדרה של העניין. כלומר, זה פרטים שמראים שאתם בעצם, כן, בעומק העסקה בעניין הזה. אז השאלון הזה, באמת במצגת, כן ערכתי לכם שאלון, שבמסגרתה אתם בודקים את ההצמדות, בודקים אם יש משכנתה, אין משכנתה, מה גובה המשכנתה, בודקים שהבן אדם שאומר לכם, אני המוכר של הדירה, אתם בודקים שהוא זה באמת הוא. אולי בעצם הוא בא מדבר איתכם ובעצם מי שהבעלים זאת אימא שלו. אז מן הסתם אנחנו רוצים שאימא שלו היא זאת שתהיה חתומה לנו על הסכם התיווך, ולא הבן שלה. אוקיי? יפה. אז אחרי שבעצם יש לנו את השאלון, ועברנו בנסח וראינו ואימתנו את כל הנתונים האלה, אנחנו בעצם נוודא שיש לנו כמובן רישיון תיווך בתוקף. אני כן ממליצה שהיום אפשר לצלם את הרישיון תיווך להסכמים שאתם מחתימים, כדי שהוא יהיה חלק אינרנטי, בסיסי, יסודי בתוך ההסכם תיווך. כמובן שהשאיפה שלנו כמתווכים היא באמת לחתום על הסכם תיווך בבלעדיות, ובהסכם תיווך בבלעדיות חובה שתהיה תקופת הבלעדיות מצוינת בהסכם התיווך. אני יודעת שיש לכם את זה. כמובן שיש להוסיף לדעתי גם בהסכם שלכם, שכל בן אדם שיגיע בתקופת הבלעדיות, בעצם אתם תהיו זכאים לדמי תיווך, אתם לא חייבים גם את הקונה בהקשר הזה, אתם בעצם מהמוכר חייבים לקבל בכל תקופת הבלעדיות. ולא רק, תכף נדבר על זה. אז בעצם, אחרי שאספנו את כל הנתונים, אנחנו יודעים איזה פעולות שיווק ופרסום אנחנו צריכים לעשות לדירה. וזה כן משהו שחשוב מאוד לסכם עם הלקוח. כי מאוד מאוד חשוב נושא הציפייה. למשל, אנחנו מפרסמים את הדירה, את הנכס הזה פעם אחת באתר שלנו של דיור פלוס, פעם שנייה ביד 2, אנחנו מפרסמים את האתר, אנחנו נעשה לכם יום פתוח ונביא לקוחות פוטנציאליים. כן חשוב מאוד לפרט את פעולות השיווק שאתם מתחייבים אליהם. בהסכם בלעדיות אגב, אתם חייבים לפחות לעשות 2 פעולות שיווק ותיווך. עכשיו לדברים האלה צריך להיות תיעוד, ואנחנו תכף נדבר על זה. כמובן שככל שיש לנו יותר פעולות שיווק, וככל שיש לנו יותר עבודה שאנחנו עושים על הנכסים האלה, זה בעצם בונה לנו את הבסיס היסודי שלנו לתיווך, שזה הגורם היעיל. ככל שאנחנו בתור מתווכים עושים יותר פעולות, אז אנחנו חזקה, בעצם אנחנו יכולים ליהנות מההנחה הזאת שאנחנו הגורם היעיל. כי אם אנחנו מגיעים, אנחנו מסדרים את הנכס, אנחנו מפנים את המחסן, ואנחנו אומרים ללקוח לתקן את המזגן שמטפטף, ואנחנו אומרים לו, הדלת שבורה או הדלת מכוערת, בוא תחליף את הדלת, בוא תשים, או אולי לצבוע את הדירה לפני המחירה. אם אנחנו עושים את ההנחיות האלה, וכמובן יש לנו תיעוד לזה, אז אנחנו בעצם בונים את זה שאנחנו הגורם היעיל, ואנחנו עוזרים, יוצרים את הקשר בין הפעולות שלנו לעסקה שתחתם.
אנחנו יודעים שעסקאות לפעמים לא מסתיימות בתשלום דמי תיווך. וזכינו מזה שגם חוק המתווכים תוקן, וגם הגיע לבית משפט עליון. בית משפט עליון הוא הקובע והמנחה לכל בתי המשפט בארץ. ופסק דין בראל, שזה פסק דין לגישתי שהוא חובה לקריאה, בעצם הוא פסק דין שאפשר ממנו ללמוד איך בתי המשפט צריכים לראות את עבודת המתווך. הם קובעים שם כל מיני קריטריונים, כל מיני הנחיות לבתי המשפט שמתחתיהם, כדי בעצם שאם יגיע לאותו בית משפט איזשהו תיק, איך אותו שופט, מה המבחנים או מה השאלות שבית המשפט צריך לשאול את עצמו. למשל, הקשר בין עבודת התיווך לעסקה, איכות פעולות השיווק והתיווך שביצע אותו מתווך. למשל, בפסק דין בראל, שתדעו, העובדות, שם דובר על הסכם לבלעדיות. בן אדם חתם על הסכם לבלעדיות, ובסוף הוא מכר את הנכס למישהו שהגיע לפני תקופת הבלעדיות. ובכל זאת בית המשפט קבע שם שאותו מתווך בלעדי זכאי לתיווך. תבואו ותגידו לי, איך זה יכול להיות? הרי הקונה הגיע לפני תקופת הבלעדיות. שם השופט אומר, למרות שהקונה הגיע קודם, הרי המוכר, השליטה היא שלו, הוא יכול להחליט למי הוא מוכר את הנכס. אבל בגלל המתווך שעשה פה והוכיח בית המשפט שהוא עשה פעולות שיווק ועשה פעולות פרסום כמו שהוא התחייב, בית המשפט קבע שבנסיבות האלה אותו מתווך זכאי לבלעדיות, כיוון שזה לא כזאת חוכמה לבוא להתקשר עם בן אדם, לתת לו לעבוד, הוא לוקח על עצמו את עלויות הפרסום והשיווק, הרי הקונה, המוכר לא משלם בעבור זה, ואחר כך אתה מחליט בעצם פתאום, החלטת למכור למישהו שהוא מקודם, שהוא מלפני התקופה. וזאת דוגמה קלאסית לאיך השופטים מכוונים בעצם את ההתנהגות שלנו כאנשים. אז פסק דין בראל עוזר ובעצם קובע הנחיות למה זה גורם יעיל ואיך עלינו לראות את זה. ובעצם אחד הכללים המנחים שם זה העניין הזה של הקשר הסיבתי. קשר בין העבודות של הפרסום והשיווק לבין העסקה שנחתמה. והקשר נובע מהרבה דברים, הוא נובע מהסמיכות אגב בין פעולות התיווך שאתם עושים לבין מועד החתימה על העסקה. אבל לא רק, אני יכולה לתת לכם דוגמה בפסק דין אחר, פסק דין מוסקוביץ', שם דובר על סיטואציה שלמרות שעברו, שימו לב, 20 חודשים אחרי החתימה על הסכם התיווך, נקבע שאותו מתווך זכאי לקבל דמי תיווך. אז תגידו, איך זה יכול להיות? 20 חודשים? על אף שזה היה בתקופה קצובה על אף נכון, שזה בכלל לא היה. למה זה? שם דובר על נכס מאוד מאוד מורכב. אבל זה לא משנה, בגלל שהמתווך הוכיח עבודות שיווק שלו, והוא היה מאוד מאוד אינטנסיבי בפעולות שהוא עשה, אז בית המשפט אמר, ואותו קונה, כאילו הצדדים היו אותם צדדים, אוקיי? לאורך כל התקופה. ניהלו משא ומתן, היה משא ומתן מורכב, אנחנו יודעים את זה שלפעמים נכסים לא רשומים, לפעמים יש בעיות מימון, יש כל מיני בעיות בנכסים. ובגלל שהוכיחו בעצם שאת הקשר בין עבודת התיווך לעסקה שנחתמה, גם 20 חודשים לא היוו ניתוק של הזמן, לא היוו ניתוק של הקשר הסיבתי בין עבודת התיווך לחתימה על ההסכם. כמובן, כמו שזה חשוב תמיד לאורך כל הדרך, לנהוג באמינות ובהגינות. אנחנו כמתווכים או אנשים שבעצם מלווים את הלקוח בעסקה בשלבים הראשוניים שלה, צריכים לשקף לו את כל הסצנריונים שיכולים להיות, את כל הבעיות שיכולים להיות, לא להסתיר, להיות גלויים גם כלפי הקונים הפוטנציאליים, להגיד, כן, זאת הקלה, זאת הבעיה, פה יש גג רעפים, פה יש זה, לא לייפות את המציאות וכן להיות גלויים בעניין הזה, מבחינת האמינות שלנו. והכלל העשירי אבל, ובעצם הכלל החשוב הוא אלמנט התיעוד. תיעוד של הפעולות שאתם עושים, תיעוד של השיחות שאתם מנהלים, תיעוד של הפרסומים שאתם עושים. אתם צריכים לעשות מספר פרסומים, שלט על הנכס, שלט בבניין, פרסום בעיתונות. כל הדברים האלה, בטח אם אתם סיכמתם עם הלקוח שאתם הולכים לפרסם במספר מוקדים,
לדאוג שיש לכם תיעוד שעמדתם בהתחייבויות האלה שלכם מבחינת איפה שפרסמתם. אם למשל לאורך הדרך שיניתם משהו בשיווק, למשל הורדת מחיר, למשל נכס רצה, בהתחלה הלקוח רצה לשווק את הנכס במחיר מסוים, ובסוף עשינו עדכון מחיר. לתעד את השיחה הזאת שהובילה להפחתה במחיר, כי זאת עבודת התיווך שלכם, הרי אתם מקרבים את הצדדים. זה לא בכדי. עכשיו שתדעו שמבחינה ראייתית, כשאנחנו, כמו שאומרים, אף פעם לא מאוחר מדי. כשאנחנו מתעדים, אנחנו יכולים אחר כך, במקרה של סכסוך, להראות ולהוכיח, קל לנו להוכיח את העבודות שלנו. קל לנו להוכיח את עבודות השיווק שאנחנו עושים, כאשר יש לנו תיעוד לכך. ומה שהתחלתי להגיד, עשיתי לכם מ10 הדיברות, אני אשלח לכם את המצגת אחר כך. 10 הדיברות שלנו, הכללים הם מאוד מאוד פשוטים. 1, ההסכם חייב להיות בכתב. ההסכם חייב לכלול את הפרטים המזהים של הנכס. ככל שיש יותר פרטים, זה יותר טוב. לא לקמצן, אלא להרחיב. כמובן, מספר הרישיון שלכם, צילום רישיון לצרף להסכם, לדעתי זה בסיסי ואפשר בקלות לבצע את זה. בהסכם בלעדיות, כמובן לדאוג שתקופת הבלעדיות מצוינת על גבי ההסכם. לתעד ולעשות פעולות שיווק שאתם מתחייבים עליהם, ולהראות ולעדכן את הלקוח בעניין הזה. כל הפעולות והשיווק שאתם עושים, הם בעצם יוצרים את החזקה הזאת שאתם הגורם היעיל לביצוע העסקה. וגם אם הלקוח מנסה להרדים אתכם, מוציא אתכם מהאירוע, לא משתף אתכם, אז אנחנו יודעים שאנחנו חזקים בפעולות, וחזקה שאתם תהיו זכאים לדמי התיווך. כמובן, כל מה שדיברנו עד עכשיו יוצר ומחזק לנו את הקשר הסיבתי בין הפעולות שלכם לעסקה שנחתמה. גם אגב, אם לא שיתפו אתכם שנחתמה העסקה. הגינות ונאמנות, שזו חובה כללית שלנו לנהוג כך כאנשי מקצוע. וכמובן, תיעוד, שזה בעצם מה שיוביל להצלחה ראייתית. ואם חס וחלילה מגיע המצב שאנחנו בסכסוך, אז יהיה לנו קל בעצם לשחזר ולהראות ולהוכיח בעצם את הפעולות שעשינו. זהו, תודה רבה על ההקשבה. תודה שבאתם. שאלות, טענות, מענות? היית מהממת. מהממת, חלפה. מספר אחד. תודה שבאתם. שאלות, טענות, מענות? היית מהממת. מהממת, חלפה. מספר אחד. תודה. לנתי יש שאלה. כן, שאלה. אז נתי, בעצם כל הדברים שיש לך עכשיו, שיש לך בית משפט, אתה עשית את הדברים האלה, כאילו, אז אנחנו... אז אם אני מנצח, המצגת נכונה. אם לא... זה נכון. לא, אז תראה, אם הוא עשה את כל הפעולות האלה. אז אני אגיד לך. הוא עשה, אבל אנחנו נמצאים, למשל בתיק, אם אנחנו... אני רוצה לסייג. אני רוצה לסייג. כלל מספר לא אחד. לסייג. לא, אין לסייג, אם יש דברים שהם כתובים בהוכחות, והמצגת מושתתת על זה. לא, אז קודם כל, באמת המצגת באמת מושתתת על התיק שאנחנו מנהלים בבית משפט. מברוק, נתי. בימים אלה כותבים את הסיכומים, שזה פשוט דוחה, ואין מה לומר. אממה, איפה אנחנו חלשים בתיק שלנו? בתיק שלנו אנחנו חלשים בתיעוד של הצורת פרסום. רשתות הריץ ולפייסבוק. כן, לא, זה לא מעניין אף אחד. הורד בעריכה. שמה כשלנו באקט הזה של הפרסום, כי יש לנו בעצם רק פרסום ש... התיעוד, אתם שומעים? התיעוד הוא... אני אגיד לכם עוד משהו, למה שהתחלתי להגיד לגבי תיעוד, נזכרתי מה רציתי לומר. יש לנו מבחינת ראייה, כלל בעולם שלנו, שאומר שדברים שאתה מתעד, לא בדיעבד, בשוטף, כלומר, אם אתה מנהל שיחה ואתה כותב, ואתה... היום זה יותר קל. רגע, אם אתה מתעד את זה בצורה לאורך, כן, עקבית, לאורך הפעולות שלך, חזקה שזה כמו, זה מקבל חיזוק. זה כמו ראייה מוסדית, זה משהו שקשה מאוד לתקוף אותו. כי אתה לא עושה את זה למען סכסוך משפטי, כי עוד אין סכסוך. אתה פשוט מתעד את הפעולות שלך. אז בעצם ברגע שאתה מתעד את זה, ואז אחר כך אתה יכול לבוא ולהגיד, הנה, הייתי איתה, שכנעתי אותה, דיברתי איתה,
זה לא, בדרך כלל מסמכים שהוכנו לצורך הליך משפטי, אנחנו יודעים שהם עוברים איזשהו טיפול. אבל פה, כשאתה מעדכן בשוטף, ואתה עוד לפני הסכסוך, בעצם זה ראיה מאוד מאוד חזקה, שיכולה מאוד מאוד בקלות, בוא נגיד, לנצח משפט. ולכן אני אומרת לכם, תקשיבו, אתם עושים את זה גם ככה. אתם הרי מנהלים עשרות שיחות עם לקוחות, בשכנעים, פה ושם. אז בסוף היום או אחרי השיחה, אתם נכנסים למערכת שלכם. ואתם יודעים, היום דיברתי עם ישראלה, והסברתי לה שלמרות שדיברנו על מחיר כזה וכזה, אחרי שהגיעו לדירה מספר לקוחות שהציגו שהמצב של הדירה מוזנח, שיש רעש מהכביש, שפה ושם וזה, החלטנו על עדכון מחיר והורדנו. מה יותר מזה מעיד על העבודה שלכם? אין יותר מזה. אולי אפילו לכתוב מסמך בתוך התיק של הלקוח שבו מעדכנים. כן, יש להם מערכות תיעוד, ולכן זה... אפשר בתוכנה שמתעד. התוכנה לא מתעד. לכתוב, מה? מי שמתעד זה... מי שמעדכן את התוכנה. אבל אמרנו שאם אנחנו מעדכנים שבעל הדירה מוכן למחיר והורדנו אותו, זה מוכיח משא ומתן, נכון? אני אבל אומרת, מה שאמרת, מה שפספס פה, זה שאם אתה עושה את זה בשוטף, אז החזקה הזאת שאתה מצרף אותה לתיק, הראייה היא טובה. הראייה חזקה. חזקה יותר מזה. אנחנו לא מדברים על מקרה ספציפי, אנחנו מדברים עכשיו זה. והיו עוד שני דברים. אחד, הפסיקה של ברל, איך קרה שלקוח שראה בעבר ולא דרכו, בסופו של דבר יתחייב לשלם, אלא אם כן הוא ראה דרך המתווך, הוא לא ראה דרך בבלעדיות בהמשך וחתם עליו. אין בזה היגיון. לא, הקונה לא שילם, המוכר שילם, הקונה לא שילם, המוכר. בבלעדיות, רגע. זה היה בתקופת הבלעדיות. הקונה ראה את זה לפני תקופת הבלעדיות, אבל אז בא בית המשפט ואמר, שהסתיימה הבלעדיות והוא מכר לו? לא, בתקופת הבלעדיות לא ידע. לא, רגע, שנייה, אבל גם אם היה אחרי תקופת הבלעדיות, אם תקרא את פסק הדין אתה תראה, שבגלל שבית המשפט אמר, הרי לכאורה, כל בן אדם יכול לבוא, להתקשר איתך בהסכם, אתה תיקח על עצמך את הפרסום, נכון? להחליט, אני לא מוכר בתקופה הזאת, אני אמכור אחר כך. הוא ישמר את הקונה, אבל אין התחייבות של קונה אבל אני לא מדברת על הקונה, אני מדברת כרגע רק על מוכר. זה לא קושרים את זה בית משפט, זה קושר את העסקה של... לא, זה לא קשור. שנייה, ציון, זה חשוב כן להבין את זה רגע. אני כרגע מדברת איתך, השאלה לא הייתה אם הקונה חתום לזה, השאלה היה אם המוכר שחתום על בלעדיות, האם הוא צריך לשלם. ואז בא בית משפט ואמר, אתה התקשרת בהסכם לבלעדיות, אתה יכולת להחליט שאתה גם לא מוכר ללקוח הזה, או השליטה על העסקה היא בידיך. מה הרעיון שאתה לוקח איש מקצוע שמשווק ומפרסם, יכול להיות שדווקא הפרסום והפעולות תיווך שעשה המתווך, חיזקו את הקונה שראה את הנכס קודם לתקופת הבלעדיות, והביאו עוד איזה אלמנט, עוד ראיה, כדי שהוא ישתכנע. כל עוד נחתם בתקופת הבלעדיות, אחרי זה אין שום היגיון שקונה... לא, אז יש, אז תסלח לי. זה לא הגיוני. אז תסלח לי, יש פסיקה שאומרת, שגם אם בסמוך לסיום תקופת הבלעדיות, שוב, אתה יודע, כל מקרה לגופו, אבל גם אם בסמוך, אנחנו נבחן את זה, כי אם לאורך התקופה היו מספר משאים ומתנים, ואחר כך, רק בגלל איזה שינוי קטן, אנחנו כן נוכל להוכיח שלמרות שזה אחרי התקופה, זה משהו שהוא למראית עין. תראה, כולנו יודעים שהרבה פעמים לקוחות יכולים או למשוך זמן, או להגיד אנחנו נעביר זמן מהתקופה שבאנו בהתקשרות עם המתווך עד לחתימה, כדי שבעצם נחסוך לעצמנו את דמי התיווך. אבל אנחנו... התחייבות בוואטסאפ. התחייבות בוואטסאפ. לשלם עמלת תיווך כמוכר. במידה ואני אמכור את הדירה שלי ברחוב זה וזה, אשלם לדיור פלוס, בגין עסקה שתתבצע לקוח שיגיע באמצעות דיור פלוס, זו העמלה. לדעתי. זה לא יספק? לגישתי, קודם כל בהזדמנות הראשונה שיש לך, אתה נפגש איתו פנים מול פנים. בהזדמנות הראשונה אתה צריך למה? כי אנחנו תמיד רוצים להראות איזושהי גמירות דעת. עכשיו זאת שאלה משפטית. בוואטסאפ, כמה פרטים יש לך על הדירה הזאת? האם אתה עונה על שאר הפרטים של הסכם התיווך? אם כן, חזקה שכן. עכשיו תראה, אם בן אדם כותב את זה בעצמו,
אני מתחייב למכור, לשלם לדיור פלוס את דמי התיווך בסך של 1% פלוס מע"מ, בגין מחירה של הדירה פלק פלק פלק. אתה יודע מה? נראה לי יהיה קשה לבן אדם להגיד למה לא לשלם, כי הוא כותב את זה בעצמו, כן? הוא יכול להגיד שזה לא הוא גם. הוא יכול להגיד, אבל אתה יודע, שהוא שלח את זה לך. הבן שלי כתב, אמא שלי כתבה, הוא יצטרך להוכיח. אז זה בדיוק. חובת ההוכחה עליו. יפה, כפיר. באמת הנטל בהקשר הזה עובר למי שטוען, זה לא אני, זה אחותי. זה הטענה שלו. זה צריך לעבור אליו. אז זה ביטה סבתא שצריכה עובד אוטובוס, ותגיד כן. הוא ידע לכתוב? אז אני חוזרת. מרטין יגיד זה החתולה שלו. אז גם החתימה הוא יגיד לו, אני נכון, קודם כל באמת אין לזה סוף, אבל רגע, אני חוזרת לכלל הראשון שלנו. קודם כל, מגיע מישהו ואומר לך, אני, מרטין, שמעתי עליך, אני רוצה שתייצג אותי או שתלווה אותי במחירה של דירה. קודם כל תבדוק שהוא באמת מוסמך לחתום על העסקה, שהוא המוכר, שהוא לא פועל מטעם, שלאמא שלו באמת אין אפוטרופוס. זה רק כמה אנשים אנחנו מורשים שאפשר לראות שיכול להיות שהוא צריך אפוטרופוס. בסדר. נוגע בפסק דין של בראל, פסק דין היה שהתשלום דמי התיווך רק מהמוכר. נכון. מה לדעת עונה? הקונה זה לא עמד בפני בית המשפט. נתי, שמעת? לא היה שם... הקונה לא עמד בפני בית המשפט. בית המשפט בפסיקה ושם שהמוכר צריך לשלם לו את העמלה של הקונה. לא, זה לא מכוח. רגע. אולי צריך להוכיח כשקוראים פסק דין, יש הרבה דברים ששופטים אומרים, בעצם שהם אומרים סתם את דעתם, הם כותבים פסקי דין 100 עמודים. ויש את הרציו, שזה בעצם, זאת ההלכה שאיתה חייבים, כלומר כל בית משפט שיגיע למקרה הזה, באותן עובדות, חייב יהיה לפסוק כמו בית המשפט העליון. כלומר, יש את ההלכה. עכשיו, מעבר להלכה, יש דברים ששופטים אומרים... מה ההלכה מדברת על שכר טרחה במסגרת הסכם בלעדיות של קונה, של עקף את המתווך? תראי, בסיטואציה של קונה, אין הסכם לבלעדיות, כי הבלעדיות פה היא כלפי המוכר. אז אני שואלת, האם המוכר, יש איזושהי נגיעה לכך שהוא צריך לשלם את עמלת התיווך של הקונה גם? אם הקונה, תראי, זאת שאלה, כאילו, יש פסקי דין, לא בבראל, יש פסקי דין אחרים, שאם מוכיחים שבעצם היה פה מעשה מקוון לעקוף את המתווך, זה דברים שצריך להוכיח. אוקיי. ולכן, במקרה הזה, אז כן. הבנתי. לא. אנחנו כבר דנו בזה בעבר, שאתה קורא דברים ושומע מה שאתה רוצה לשמוע, אז זה לא. אז לא מדבר על קונה. פסק הדין הזה מדבר, גם בית משפט לא יכול להכריע אם המחלוקת לא נמצאת מולו. כלומר, הקונה לא היה מולו, הוא לא צד להליך. אז לא משנה מה השופט עכשיו יגיד, זה אמרת אגב. אנחנו יכולים ללמוד מזה איך בית משפט יתנהג במצב כזה או אחר. זה משפט לא פשוט להוכיח שהקונה ניסה לעקוף את המתווך, פנה למוכר, הם החליטו ביניהם שהוא מוריד 50,000 שקל. כל בבראל לא היה צריך להוכיח את זה. הוא קיבל את הכסף מכוח הבלעדיות ומכוח הגורם היעיל. נכון, למה? בגלל שהוא המוכר... המוכר היה צריך לשלם. לא. המוכר שילם, חבל להתעקש על זה. אתה יודע מה אתה מפקשש? זה שבהתחלה טעית זה בסדר. זה שעכשיו אתה ממשיך להתעקש, זה הפקשוש. וחוץ מזה, מה שחשוב... לא, מה שחשוב, אבל עזוב רגע, מה שחשוב פה... אשמח זה... מה שחשוב... שנשמור אני לא... כל המצגת את מושתנת... מה שחשוב זה אלמנט התיעוד. אני חושבת שבמקרה שלנו, בשני המקרים, המצב החלש שלנו הוא התיעוד. אנחנו אגב, אני אגיד את זה, אנחנו גם לא יכולנו לצרף את התיעוד. את התיעוד המשרדי לא יכולנו לצרף בגלל צורת הכתיבה והדברים שנכתבו שם. אתם צריכים להבין שהתיעוד הוא כלי עבורכם, שהוא אמור לשרת אתכם. ולכן אתם מתעדים את המקרים כמו שזה קורה, בלי פרשנויות. הייתי עם זה, בלי אמירות, בלי דברים, אנחנו לא יכולנו לצרף, לא, כי בגלל זה לא יכולנו לצרף את זה, וזה חבל, כי זה היה משהו שמחזק לנו את התביעה. הרי בסוף יושב שופט,
והדברים הם לא כמו שאתה חי אותם או שאני חי אותם. הוא יושב עם כל הניירת, הוא יושב, הוא קורא, ובעצם על סמך זה הוא מחליט, על איזה אין שיש לו מתוך הבטן. אנחנו לא נמצאים בחדר איתו ויכולים להגיד לו, כן, תפסוק לנו, כן. שירה נמצאת. במקרה של, אם היינו עם שירה... בסדר? זהו, זה בטל, כמו שאומרים. איך היה לכם? וואו. היה מה זה? כן עליי, חירותי. בטוח שכן. אבל שלא הצלחתי לעזור בזמן. לא נורא. אבל אני רוצה לשלוח לכם את המצגת. ביי ביי. שאת כאילו תעביר אליהם?